תסתכלו באלון, השם ישמור אותו, הבן שלי ישר בשמועת שם, את הסיפור בצד השני במאור ישראל שם, זוג חילונים, לא מכירים, לא ימינם, לא שמאלם, לא מאמינים בכלום. אין להם ילדים 17 שנה. עשו טיפולים, עשו זה, עשו זה, הרופאים אמרו להם, חבר'ה, אנחנו עשינו את שלנו, מצטערים, לא יודעים מה להגיד לכם. התייאשו. פתאום פגש אותם איזה חבר שהיה אברך, דיבר איתם, דיבר עם הבעל, אמר לו, תשמע, יש הרב שרעבי בירושלים. רבי מרדכי שרעבי, היה צדיק יסוד עולם, פחד, פחד, קודש קודשים היה. קובל עצום. אמר לו, בוא, יברך אותך, יש שם ניסים. בא לאשתו, אמרת לו, מה אתה? רופאים לא הצליחו, מה הרב הזה לומד כל היום תורה, מה הוא יעשה? מה יעשה זריקה? מה יעשה? מה יעשה? מה יעשה? מה זה פה? קוסמים? עזוב, לא הסכימו. עבר עוד תקופה, פגש אותם מישהו, אומר לו, אדוני, תגיד לי, אתה רציני? יש לך פה בן אדם, תנצל, הוא חי, לך אליו. לך אליו, יש ניסים. תראה כמה אתה טיפש, נסעת עד צרפת, נתת על סוף העולם, שילמת כסף, על העיוור, לא ידעת מה יהיה, ולא יצא כלום. פה זה יש לך רק לנסוע לירושלים, לא תשלם כסף, לא כלום, רק לקבל ברכה. מה אתה עושה חשבון? אמר, בוא, אתה צודק. אמר לי, שתו, בואי. הגיעו לירושלים, רבותיך שדופקים בדלת, הרב פותח את הדלת. הם נכנסים, אמר, הרגשנו את הישועה. מרחים באוויר את הקדושה של הבית. הרב שרבי, הם אומרים, מסתכל עלינו, הרגשנו רנטגן, בודק אותנו מלמעלה ועד למטה. כן, הרב, 17 שנה, אין לי ילדים, הבבא. אמר להם, הרב, גברת, אדון, בעל ואישה יקרים, אם אתם מוכנים לעשות איתי עסקה, אני עושה אתכם עכשיו. תקבלו על עצמכם טהרת משפחה בצניעות, כמדומני בשבת. אני מבטיח לכם, 10 חודשים יש לכם תאומים. הוא לא אמר ילד, תאומים. אלה, מי לא? הם מוכנים גם לקפוץ ממגדל שלום, מה לשמור שבת? אני מוכן לשמור על השבק גם, לא רק על השבת. תביא את השבק, אני אשמור על כולם. מה לשבת? בוא! מוכנים, מוכנים! אמר להם הרב, לכו! בעזרת השם, 10 חודשים תודיעו לי. עודי אחרי חודש האישה הזאת בהיריון, ל10 חודשים מהזמן שהרב אמר, נולדו לתאומים בלידה הכי קלה בעולם. למדה האישה כל הלכות טהרת משפחה, הכל שמרו על זה בקפידה. וואלה! הרופאים אומרים, בואי לה, מה הולך פה? זה יכול להיות, לא יכול להיות, כן יכול להיות. דוקטור, איפה שאתה גמרת ללמוד, זו לא התחלה, איפה שהרב התחיל ללמוד. לא התרופות שלך, לא הסמנים שלך, לא הבדיקות שלך, כל קדחת. ברכה אחת של איזה צדיק זקן בירושלים, פטפט כמה מילים, פפפפפ, וואלה, באים שתיים, אומרים לך, איפה אתה?